לפני שנראה טבלה מעניינת בסוכות, נו, כדאי להתכונן כבר עכשיו, נראה שהוא תפשין עין וב לפני, ומה שמובא שם, שאחד שהיה אצל הרב, שומעים שם, מרביל לדבר עליו, הוא אמר שהמשיח צריך לבוא בסוכות עד השנה רבה.
אם כן, שיהיה לנו חג שמח. חג הסוכות הוא חג של שמחה, שלוש פעמים שמחה, ושמחת בחגיך. והספר שלי, המסרים במועדים, יש איזה 40-50 עמודים, רק על סוכות. חג מאוד מלא תוכן, הרבה הרבה עליו כתוב בספרים. מה שנותן לאור חדש על סוכות, זה דברים מדהימים, נפלאים באמת, מהירים את החג. משמעות לכל דבר ודבר, מה זה שלוש פעמים, ושמחת בחגיך, שמחים לפני השם אלוקיכם. יש שלוש שמחות, במוח, בלב, כל דבר יש לו עומק ויופי. נו, שיהיה לנו חג שמח. ומי שרוצה לדעת יותר על החג, המסרים במועדים, glazerson.com, זה האתר. glazerson באנגלית .com. ספר תבוא על הספר, תגיד לי אם כדאי, עבר וכתוב בהקדמה מה של ספר שמביא לכבוד התורה, הדרת התורה, פשוט רואים זה, דברים שלקח מצפת אמת, עכשיו זה כהן, השלח, חידה. טוב, נו, העיקר שלנו חג שמח, ושנזכה באמת כבר לביאת המשיח, ומהרה בימינו אמן.